באמת מה שחשוב זה איך היה לכם הקורס, מה קיבלתם ממנו, כמה זה תורם לכם או יתרום לכם, על המקום, מה שמרגיש לכם. אנחנו מאוד נהנינו מהחוויה. אנחנו קיבלנו השראה ממך על הרבה חומר זאת אומרת, אתה בן אדם מלומד מאוד, כיף ללמוד איתך. ואני אישית יגיע לעוד קורס. זאת אומרת, אני מחכה שיתפתח עוד קורס בשביל להגיע. אוקיי, תודה. אני הגעתי לקורס דרך מוטי הגדול, שהוא באמת למדתי אצלו קורס קודם, היה מאוד מעניין. נרשמתי לקורס אצל יניב, שזה קורס דיאגנוסטיקה מתקדמת. אין ספק שהקורס הוא מאוד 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 מקצועי, מאוד ענייני, מאוד מתוחכם. למדנו פה דברים שלא נלמד בשום קורס אחר. הכלים, סביבת המעבדה פה, יש לך כלים שאתה לא תמצא בשום בית ספר אחר או במכללה אחרת. מבחינת הכלים, החומר הטכני והידע של יניב, שהוא די אנציקלופדיה מהלכת בתחום הרכב. השכלנו המון, אנחנו לוקחים את זה הלאה לתוך המוסך. אני מאמין שזה יתרום לנו, וזה כבר תורם, כבר מתחילת הקורס, זה תורם לי בכל אופן באופן אישי המון. מאוד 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 השתוקקתי לבוא כל פעם כמו ילד קטן שהולך לחנות ממתקים. חיכיתי שיגיע היום של הקורס כדי להגיע. שאבנו המון ידע, למדנו המון, התמקצענו המון, וכמובן כמו חבריי אנחנו מחכים לקורס הבא שיפתח כדי לבוא ולהתמקצע עוד פה. שאפו גדול. המלצה לקום, לבוא ללמוד, להשאיר את הידע, זה כיף, זה מרענן. גדול, מטורף. אנחנו נהנים. תודה. סנד? הקורס היה מאוד מעניין, ולמדתי דברים בסיסיים שכל היום רואים איתם הדברים האלה, ובגלל שיש לך מורה טוב, אז יהיה לך ידע יותר. תודה. תודה.